יפתח. ילדים רעבים באפריקה, אתה יודע. בסדר, אז אולי כדאי להם לפגוש אותך. גם להם יעלם התיאבון. יפתח, אני מבינה ש... די. קניתי את ההצגה שלך פעם אחת, זה הספיק לי. בסדר? אני ממש לא עושה לך הצגות. את לא עושה לי הצגות? אז איך את קוראת לי לגרום לי לחשוב שקורה בינינו משהו? שרק בגלל אחותך אנחנו... את יודעת מה, שירה? את לא רוצה אותי? סבבה, את ממש לא הראשונה. אבל למה לעשות ממני צחוק? אני לא התכוונתי לעשות ממך צחוק, אני... אתה באמת מוצא חן בעיניי. וכן, אני גם הייתי צריכה ממך עזרה. זה כבר לא יקרה. כן? אז אתה פשוט ייתן למורן וגלבוע לשים איזה סנג'ר בראש הוועדה שישרת את האינטרסים הרקובים שלהם? זהו? קצת נפגעת, אז לא אכפת לך יותר מילדים חולים? אני עם דווקא כן אכפת לי. שנייה. הלו. כן, אחי? שיתפי דם? כן, אבל זו תופעת לוואי מוכרת, לא? כן או לא, אל תמרחי אותי. שיט. טוב, אני באה. האוטו שלי במוסך, ייקח לי זמן, אבל אני באה. רגע, שירה, מה קרה? אין לי זמן, אני צריכה לקחת מונית עכשיו לבית חולים. לא, עזבי אותך מונית, נו, אני אקח אותך, בואי. בואי, נו. Come a calling.